בעניין של ההדרכה בגני ילדים בבת ים, 35 ילדים דוחפים אותם במכלאות. במכלאות, זה גנים שהיו לפני חוק חינוך חינם, 25 ילדים. היום לפעמים 35 ילדים, קטסטרופה. אנחנו הורים מודאגים, לא יכולים ללכת לעבודה. אני, תסתכלו על הילד שלי, לא יכול ללכת לעבודה. הילד שלי פתח לפני שבועיים את השפה, הילד לא רוצה ללכת לגן. אני נמצא במצב שאני חצי בעבודה, חצי עם הילד. יש עוד הורים מודאגים שנמצאים פה, אנחנו בבעיה רצינית. הדם של הילדים שלנו לא יפקר. זה הדבר הכי חשוב לנו בעולם. זה מה שאנחנו נלחמים. אנחנו נלחמים גם על קורת גג וגם על חינוך ראוי לילדים האלה. מה, איזה תגובות קיבלתם מהעירייה? בכלל מישהו יצא לדבר איתכם? כן, יצאו לדבר איתנו, אמרו אל תיכנסו איתנו לאין כניסה. עובד ציבור, יעקב מור, מנכ"ל משרד ראש העיר, אמר אל תיכנסו איתנו לאין כניסה. מדברים איתנו בצורה עבריינית, במקום לבוא ולדבר איתנו ולעשות איתנו מסע ומתן, הם עוד מאיימים עלינו. ועלינו, כמו שאתם יודעים או שאתם לא יודעים, לא מאיימים. אנחנו מאלה שעושים מהפכה בארץ, מהפכה בכל הארץ. הם רוצים מהפכה בבת ים, הם יקבלו. אנחנו הורים מודאגים לילדים שהזניחו אותם. אנחנו לא מבטאים. אנחנו מאלה שהולכים איתם ראש בראש, ואנחנו נמשיך איתם עד טיפת הדם האחרונה שלנו, לא של הילדים שלנו. כוח לא על מה שאמרת קודם לראש העיר, במקום מה שאמרת, במקום להתחיל לרוץ בתוכניות טלוויזיה. ראש העיר רוקד עם כוכבים, כל הכבוד לו, מה לעשות, במקום לבוא ולטפל בגנים בבת ים, הוא הולך לרקוד עכשיו ברומניה, שבוע הבא הוא בגרמניה, הוא כל שבוע במקום אחר, הוא לא יודע מה קורה פה בעיר, הוא משאיר את כל האחריות של העיר על אדון יעקב מור, שיעקב מור הוא בעצם איזה פושע אחד שבא לספר לנו סיפורים ולהם עלינו הורים מודאגים, בא ואומר לנו אל תיכנסו איתי לאין כניסה. עובד ציבור אומר כזה דבר, יש לנו גם צילומים דרך אגב, יש לנו צילומים של הדבר, זה לא שאני ממציא את זה. יש לי גם צילומים של ראש העיר לחיאני שלפני 8 חודשים שאמרתי שאני לא אפיץ אותם. עוד יותר שאני אפיץ אותם, למה היה איזה הסכם שמשה לא יפיץ את זה, יכול להיות שאני כן אפיץ את זה. משה, מה המטרה? לאן אתם יוצאים להגיע? מה המטרה היא בסופו של דבר? כמה ילדים יהיו בגן? אין בעיה שיהיו 35. אני רוצה לדבר גם על כמה סייעות, לא דיברת על זה, תדבר יותר גם על עניין הסייעות. אין בעיה שיהיו 35 ילדים בגן, אבל שיהיו 3 סייעות וגננת אחת. הילד שלי, יש שם, בגן של הילד שלי יש 3 ילדים שיש להם צרכים מיוחדים. 2 מהם נוגעים בלחם, מגיעים לבתי חולים. אסור להם לנגוע, לא לאכול את הלחם, אסור להם לנגוע בלחם. הילד שלי, אסור לו לנגוע בחומוס ופוד. מה לעשות שכל צהריים יש חומוס ויש לחם ואין סייעת אחת שדואגת שהילדים האלה לא ינגעו בדברים האלה? חס ושלום, הילדים האלה נוגעים בלחם או בפוד, הם מגיעים לבית חולים. אבל מה לעשות שלעיריית בת ים יש הרבה כסף להוציא על דולפינים, על אורקות, על מזרקות, על גנים, וטיפול בילדים שלנו אין להם כסף. ראש העיר בכלל לא, נראה לי שבכלל לא יודע מה הבעיה הזאת, למה הוא נמצא כל שבוע במדינה אחרת. אנחנו כן נגיע לפה, ואנחנו נזעוק את הזעקה של הילדים שלנו, ואנחנו גם נצטרך להגיע אליו הבית. מה זה גם? אנחנו נגיע אליו הבית.